אז כאבים בגב העליון, שכמות, חגורת כתפיים, סיבות ודרכים להקל. אז נדבר בעצם על מה זה כאב גב עליון, סיבות שמובילות לכאב, השלכות של כאבים מהסוג הזה, ואיך אפשר להקל ביום יום. קצת עליי, אני עמרי קדם, אני מטפל ברפואה סינית ב6 שנים האחרונות. אני עוזר לאנשים שסובלים מכאבים כרוניים, להקלה בכאב והחזרת שליטה על חייהם. אני בוגר מכללת רידמן, עשיתי קורסים מתקדמים בטכניקות דיקור, מגע וצמחי מרפא. אני מטפל בקליניקה בתל אביב, והכי חשוב, אבא של לילי ומאי. אז כאבים בגב העליון. כשאני רושם מיקומים, אני בעצם מתכוון שאנחנו נדבר על כאבי גב עליון כמושג, אבל אנחנו נתייחס בעצם במושג הזה לכל כאב שהוא בעורף, בחגורת הכתפיים, בשכמות, בין השכמות, כאבים שמגיעים מפריצת דיסק, כאבים שמקרינים לידיים, כל הכאבים האלה הם תחת אותה קבוצה מבחינתי, אז שתדעו. מבחינת ההגדרה של כאבים כרוניים, זה כאבים שקיימים מעל 3 חודשים, מפריעים לאורך החיים, יכולים למנוע מאיתנו לעשות פעולות מסוימות, זה לא כאב שאנחנו יכולים ככה למסמס אותו לאורך זמן, זה רק מחמיר בדרך כלל. אז מה מוביל לכאב? אנחנו נדבר לאורך כל ההדרכה הזאת על בעצם 3 היבטים שאנחנו נתייחס אליהם בהקשר של כאב. אז אחד זה פיזי. כאב שמגיע מבחינה פיזית, הוא מגיע בדרך כלל מאיזושהי פציעה, זה יכול להיות טראומה כמו תאונת דרכים, זה יכול להיות פציעת ספורט, זה יכול להיות שחיקה לאורך זמן כמו פריצת דיסק, בלט דיסק, לחץ כלשהו על העצבים. בהיבט הנפשי, זה יכול לנבוע מסטרס ומתח יומיומי, זה יכול להיות מטראומה נפשית הרבה יותר מורכבת שעברנו בחיים שלנו ומוחזקת ככה בגוף, וזה יכול להיות גם מקושי לפרוק. פה אני יכול לחזור בשני ההיבטים האלה של סטרס וטראומה. אם אנחנו מחזיקים דברים בפנים ואנחנו לא מאפשרים לעצמנו להוציא אותם החוצה, זה יכול לגבות מחיר לא נעים מהגוף שלנו, מהנפש שלנו. כאבים כרוניים פיזיים זה אחד המחירים האלה, יחד עם שלל אפשרויות נוספות. מבחינת ההיבט היומיומי, הרגלים, אז עבודה יושבנית, הקליניקה שלי מלאה באנשים שעובדים בעבודה יושבנית, ועצם ההרגל הזה יכול ליצור הרבה כאבים כרוניים לאורך כל הגב, אני רואה את זה הרבה בקליניקה. יש דברים לעשות עם זה, יש לי גם הדרכה בנושא, אם מישהו מעוניין הוא יכול לשלוח לי הודעה לגבי זה. חוסר או עודף של פעילות גופנית, זה יכול להיות באמת חוסר פעילות, אנחנו לא עושים מספיק עם הגוף שלנו, הוא תקוע, קשה לו לנוע כמו שצריך בחופשיות, ולכן יש כאבים. זה יכול להיות מעודף פעילות, זה יכול להיות פעילות מאוד ספציפית שאנחנו עושים הרבה, ולכן הגוף לא מאוזן, וזה יכול להיות גם מחוסר זמן מנוחה בעקבות עודף פעילות. יש היבט של תזונה יותר מעובדת, תזונה יותר מהירה, בדרך כלל משמרת מצב דלקתי בגוף, ואז מאוד קשה להחלים. וההיבט של שינה, אם אנחנו לא ישנים מספיק שעות ונותנים לגוף שלנו זמן להחלים, אגב זה לא רק מספיק שעות, זה גם שעות נורמליות, זאת אומרת ללכת בסביבות 10-11 לישון, אפילו לפני אם יש לכם את היכולת הזאת, ולקום בשעה סבירה בבוקר. יש הרבה מחקרים בנושא על החשיבות הזאת. השלכות כאב לאורך זמן, אז מבחינה פיזית, הפאשיה היא רקמת חיבור שעוטפת וחוצה את השרירים והאיברים שלנו, היא תלת מימדית, היא גמישה ותנועתית. אם אנחנו לאורך זמן חווים כאב ואנחנו נתקעים באיזושהי תנועה שמגבילה אותנו, הפאשיה עצמה נהיית פחות גמישה, פחות תנועתית, ובעצם גם אם בשריר כבר אין יותר מדי משהו, הפאשיה עצמה מגבילה את הגוף שלנו מלהיפתח כמו שהיינו רוצים. עוד אפשרות עם מבנה, יכול להיות שבעקבות הדבר הזה, אז אנחנו ממש, זה לא יהיה שינוי גרמי של העצמות, אבל אנחנו ממש דרך קיבוצים במקומות מסוימים, ועודף מתיחה במקומות אחרים, הצורה של המבנה שלנו תשתנה, זה ייצור חוסרי איזון, ואנחנו בעצם נגיע למצב שאנחנו לא רק עם הכאב הכרוני, אלא תקועים גם בעוד מקומות בגוף,
זה משהו שלגמרי אפשר לפתור דרך עבודה על שריר ועבודה על גמישות, וכמובן שהשלכה מאוד מאוד נפוצה זה הגבלה בפעולות. לדוגמה, אם יש לי כאב באזור הכתף, השכם, וקשה לי להרים את היד, קשה לי לשלוח אותה אחורה, קדימה, זה מאוד יכול להגביל אותי. השלכה נפשית, השלכות נפשיות, זה יכול ליצור ריחוק חברתי, עצם החוסר מסוגלות, עצם הקושי שלנו לעשות פעולות, ושאף אחד לא רואה את זה עלינו, זאת אומרת, אין לנו עכשיו איזה תחבושת, או משהו שמראה שאנחנו מוגבלים, יכול לאורך הזמן ליצור איזה פחד כזה מללכת למפגשים חברתיים, כי קשה לי לעשות את הפעולות שכולם עושים, זה יכול ליצור התכנסות, זה יכול ליצור גם ייאוש, כשאנחנו לא רואים פתרון לכאבים שלנו לאורך זמן, זה כבר בעיקר מייאש אותנו, ואנחנו מחפשים דרכים להתמודד עם זה, לפעמים כבר אין לנו הרבה כוח לזה. מבחינת ההרגלים של היום-יום, אנחנו מקבלים הרגלים שמשאירים את הכאב נוכח, חי וקיים. זה יכול להיות כמו עבודה היושבנית שדיברנו עליה, זה יכול להיות באופן כללי, גם כשאנחנו מגיעים הביתה ישר להימרח על הספה, ללכת לאוכלים שהם מנחמים אותנו, כי כואב לנו, אז אוטומטית אני אלך למעובדים, לחטיפים, לקולות, לכל הדברים האלה, ולאורך זמן זה פשוט מגביר את הכאב. אז, איך אפשר להקל? מבחינה פיזית, אנחנו נחפש תרגילים מותאמים, מתיחות. אני בכוונה לא אומר תרגילים ספציפיים, כי כל אחד הכאב שלו הוא מאוד מאוד אישי, ויש תרגילים ביוטיוב ואפשר לחפש, וחלק יתאימו, אבל גם אם אתם עושים את זה, בבקשה שימו לב שאתם לא מחמירים את המצב. כשאני נותן תרגילים, אני נותן אותם למטופל, שאני רואה את דפוסי התנועה שלו, ורק ככה אני יכול באמת לעזור לו, ולא להחמיר לו את המצב. אז סליחה שאני לא נותן פה תרגילים ספציפיים, אני מעדיף לשמור עליכם. עוד דבר, מנוחה במנח שכיבה. כמו שדיברנו מקודם על העניין של עבודה יושבנית והימרחות על הספה, אנחנו בדרך כלל לא ניקח את הרבע שעה שיש לנו פתאום בסלון או באיזה הפסקה, ונלך למיטה ונשכב. אבל מנוחה במנח שכיבה היא מנוחה שהגוף שלנו מכיר ואוהב ויכול ככה להרפות. בישיבה אנחנו מפעילים שרירים בצורה שהיא לא כל כך מאוזנת, ואנחנו יכולים פשוט להשאיר את השרירים שמקובצים וגורמים לנו לכאב. מבחינה נפשית, משפטים מחזקים, אז יש את זה בכל מיני הגדרות, זה יכול להיות מנטרות, אפירמציות, או פשוט משפטים שעושים לכם טוב, אם אתם מכירים משפטים כאלה משירים, מספרים, מציטוטים מאנשים שאתם מעריכים, או משפטים שאנחנו נותנים לעצמנו כדי לחזק אותנו. לדוגמה, אפשר לחשוב על מה עושה לנו פחות נעים עם הכאב, איך היינו רוצים שזה יהיה, ומתוך מה שהיינו רוצים שזה יהיה, ליצור משפט ולהגיד לעצמנו אותו. זה מאוד מאוד יכול לעזור, אני יודע שבכאבים האחרונים שאני חוויתי, וזה ממש עשה לי טוב, וגם כשהיום משהו בא לצאת החוצה, אני משתמש בזה המון וזה מאוד מאוד עוזר לי. עוד צורה להקל זה לשתף, ככל שנשתף את הקרובים אלינו, אנשים שאנחנו סומכים עליהם, מטפלים בין אם פיזיים ובין אם מטפלי שיח, אנחנו יכולים מאוד מאוד להקל על עצמנו. זה מתקשר להשלכות ולסיבות שבעצם אנחנו שומרים בפנים, ובסוף הכאב מתבטא יותר חזק. הכרה בכאב שלנו ככלי כדי לשחרר מהרגש. הכאב שלנו יכול להיות כלי שבעצם משמש את הנפש שלנו. אם יכאב לי פיזית, אני פחות אצטרך להתעסק בסטרס שלי, בקשיים שלי, בטראומות שעברתי. מה שאני אומר עכשיו זה כדי לשים את זה במודעות, זה לא כדי לפתור את כל הבעיות הנפשיות של כולם, אבל לפעמים אנחנו מתעלמים מהקונספט הזה, וחשוב לדעת שהוא קיים. מבחינת היום-יום, אז הרגלי עבודה מטיבים, כמו שאמרתי מקודם, יש לי הדרכה על עבודה יושבנית, ואיך אפשר לזוז קצת אחרת, אם אנחנו עובדים בעבודה של עמידה ממושכת, אז איך לנוע קצת, להשתמש ביכולת של הגוף שלנו, וברצון ובטבעיות שלו לנוע, כדי לעזור לו. תזונה שקל לנו להקל, יכול להיות שבגלל שיש לנו איזשהו מצב דלקתי בגוף, אנחנו צריכים להתחיל בצורה קצת יותר עדינה,
ירקות מבושלים במקום טריים, דברים כמו אורז מלא, קינוע, במידה וקל לנו להקל עליהם, ועוד שלל דברים שאנחנו צריכים לבחון אם הם עושים לנו טוב, אם כשאנחנו מסיימים לאכול אנחנו עייפים וכבדים, או שאנחנו יכולים להמשיך את היום בכיף. ושינה בשעות מותאמות. כן, כמו שדיברנו קודם, שינה ממש כלי שיקומי מדהים, הריפוי שאפשר להשיג בתוך שינה הוא פשוט נפלא. לסיום, סיפור קצר מהקליניקה, כדי להמחיש את העניין הזה של כאב ואיך דברים יכולים להיפטר. אז למד הגיע אליי עם כאב בשכם שמאל שקיים כבר 2 שהחמיר בעבודה ונהיגה. הוא היה ממש בדיכאון, רק מהמחשבה של יום עבודה. הוא לא חשב אפילו על לטייל טיול בסוף שבוע עם האוטו, כי זו נסיעה ארוכה וזה מפעיל כאבים. בטיפול עצמו הבנו 2 דברים. מבחינה פיזית אחרי בדיקות, הבנו שיש פשוט מתח שרירים מאוד גדול שנוצר, והשתמשנו בטכניקות של דיקור ומגע. בתוך מספר טיפולים באמת הצלחנו לשחרר את התפיסות הזאת, את הכאב הזה. הדבר השני זה שהבנו שלמד מרגיש בעבודה שהוא לא יכול להביע את קולו, יש לו בוס קצת קשוח ולא מאפשר, והוא פשוט לא מבטא את עצמו, הוא גר בתוכו תסכול, וההגירה הזאת בפנים יכולה ליצור המון מתח וכאב. אז ההבנה הנפשית, ההתמדה בטיפול, יצירת הרגלי הישיבה המותאמים בהקשר של העבודה שלו, אפשרו לו באמת להחזיר חופש לאזור השכן ולשמר את זה. הוא הצליח לבטא את הקול שלו בצורה כמה שאפשר בתוך מסגרת עבודה, ולחזור לטייל, לנסוע נסיעות ארוכות, בלי חשש ובלי כאב. אז תודה על ההקשבה. אם אתם חווים איזשהו קושי עם כאבי הגב העליון וצריכים הכוונה מדויקת, אתם מוזמנים לפנות אליי ללא עלות במסנג'ר של פייסבוק או דרך המספר שלי, ואני אשמח לעזור. תודה.